תסמינים של ADHD, דום נשימה בשינה, בעיות שינה, בעיות הנקה והאכילה, דלקות אוזניים חוזרות. הזיכוי שהתופעות האלה נובעות מלשון תת-תפקודית או לשון קשורה די גדול. מחקר אחרון מראה ש-34.6% מהתינוקות נולדים עם לשון תת-תפקודית. הלייפר דיווייס הוא פתרון אידיאלי, קטן ונוח לתרגול הלשון, משנה את פרדיגמת הטיפול בלשון תת-תפקודית. זה הזמן להיכנס לפלטפורמה ולהשקיע.